ידיעה, אבל זה סתם, זה קורה לזה. אי ידיעה כל כך גדולה, שאני גם לא אכפת לי אם אני יודע או לא יודע. יש בתוכו את הכל, אני עושה ולא עושה וכן עושה, ויש לי שאלה ואין לי שאלה, תבין, כאילו משהו אחר. אם בסוף אתה עומד מול המראה ואומר, אני לא יודע למה אני חי, אז למה שאני אעשה פעולות? מסכים איתך. כאילו, אם אתה יודע, אומר, אני יודע שאין משמעות לזה, אז למה שאני אעשה את זה? אני לא יודע למה, אז למה שאני אעשה? אבל יש מקום שאני אפילו, שכשאתה שואל את עצמך משהו, אתה אפילו לא שומע, אתה לא יודע. תבין, זה כאילו עוד יותר עמוק מזה. תבין בערך מה אני מתכוון. דרך אגב, אני רק רוצה לחדד, גם להבין מה זה לא, זה גם נקרא להבין. אתה הבנת שאני מתכוון לשלול את האופציה שאומרת שרק לא יודע? כן. תסביר את זה. להגיד לא יודע זה לא מתייחס לאופציות של הכן והלא בעצם. כשאתה אומר לא יודע זה שיש כן ויש לא, ואתה לא יודע לבחור אולי בין הכן ולא. זאת אומרת, אתה במצב של שיווי משקל כזה. אוקיי. אם אני הבנתי אותך נכון. ומתוך החוסר, נגיד, יש פה איזון. ברגע שאתה נמצא באיזון הזה, אז קשה לך לקבל את ההחלטה לצד הזה או לצד הזה, ואז זאת אומרת, אני נמצא במצב של כאילו ניטרלי. אבל זה לא שאתה לא יודע מה ההשלכות שלך בעד ונגד. אלא פשוט אין אחד שמתגבר על השני. זה מה שאני הצלחתי להבין עם מה שאמרת. אז תקל, אתה שאלת שאלה. אתה אמרת, אם אני לא אדע, איך יהיה לי דרייב? תשובה, לא יהיה לך דרייב. אבל זה אם אני לא אדע. זאת אומרת, יש יודע, יש לא יודע, יש דרייב, יש אין דרייב. אם אני באין, אז איך אני אהיה יש? אם זה אין, איך יש? נכון? זה באמת אני מסכים שזה לא האידיאל. האידיאל זה ששניהם ביחד. שגם אין וגם יש. כי השלמות, יש בה גם את הלא יודע וגם את היודע. זה לא רק לא יודע. היציאה לפעולה היא מתוך זה. היא מתוך היודע. שלצד אחד מתגבר על השני. שהיש גובר על האין או שהאין גובר על היש. אז או שאתה נמנע. אני מסכים איתך. אני מסכים. אבל מה שקורה אצל האנשים ברוב הזמן, שהיש גובר והוא לא מכיר בקיומו של האין. אני צריך וזהו. לא מכיר בכך שיש אופציה נוספת, לא מכיר בכך שזה לא מחויב. זה אני, זה רצוני ואין עוד מלבדי. וגם לא עד הסוף, כי אף אחד לא הולך עם מה שהוא רוצה עד הסוף. תבין, תמיד שהוא אומר, למה אתה לא הולך עד הסוף? לא, מה, אני אין עוד מלבדי, יש עוד אילוצים. תבין, עכשיו, פה יש לך מקום, פה אנחנו מרחיבים את המקום של, של ההשתוות. אז יש לך את שניהם, גם אני בשכל שלי מבין שיש פה קיר, וגם בתוכי אני לא יודע. זה לא רק אני לא יודע, כי אם לא הייתי יודע, לא הייתי הולך בכלל, למה ללכת? אבל זה גם אני לא יודע, אז אני כאילו משוחרר, וגם אני יודע ועושה ופועל. הפעולה היא מתוך היודע. אבל היודע הזה הוא בפרספקטיבה של לא יודע. כאילו, אני יודע באופן סובייקטיבי. אתה אומר את האמת, אני יודע באופן סובייקטיבי שזאת האמת. אבל כשאמרת אותה, אז בעצם אמרת שאני לא יודע באופן אובייקטיבי. ואז אתה חווה אחרת את החיים שלך. ואז אתה כאילו, סגור מכל הצדדים, אתה מבין? כאילו, אין לך הפתעות, אתה יודע, במחויב זה ככה, פה זה ככה, אתה מבין? מה הבנת? הבנתי. קודם כל, הראייה שלי היא סובייקטיבית. גם מה שאני רואה כיש, אני צריך לקחת בחשבון שזה אין. וגם כאין, וגם מה שאתה רואה כאין, זה גם אומר שאפשרות שזה יהפוך להיות יש, שזה יש בעצם, נכון. אני רק לא רואה אותו. או שזה אולי גם וגם דרך אגב. נכון. גם מה שאני חושב שזה או יש או אין, אולי זה גם יש וגם אין. נכון. זה גם אופציה. נכון. אז אני כאילו, אני מנסה לעשות את זה, לפשט לעצמי את זה למצב של החיים של היום יום, אז אני אומר, שני אנשים רואים את אותו דבר משתי זוויות שונות, וכל אחד רואה משהו אחר. זאת אומרת שגם הראייה, זה חוזר לעניין של הראייה הסובייקטיבית. זאת אומרת, כל אחד חווה משהו אחר עם אותן, נגיד, עם אותה עובדה מוצקה. בוא ניתן דוגמה. נגיד הישראלים והפלסטינים רבים. דוגמה, בסדר? עכשיו, אם אתה ישראלי, אתה חושב שאתה צודק. אם אתה פלסטיני, אתה חושב שאתה צודק. עכשיו, אם אתה חושב שאתה צודק, זה יותר טוב, כי אז המצפון שלך שקט, אתה אומר, אני צודק. אבל מצד אחד המצפון שלך שקט, אבל מצד שני, אם אתה חושב שאתה צודק, אתה גם מפחד יותר לאבד את את שלך. אתה אומר, אם אני צודק, רק שלא יקרה הפוך מזה שאני צודק.
אני מנסה להביא את הבן אדם למצב שתבין למה אין צודק או טועה, זאת אומרת שמבחינה אובייקטיבית אתה צודק, הפלסטינים צודקים באותו מידה, אז קודם כל אתה, הם צודקים, אני צודק, סגור. מבחינתי יכול להיות שהם צריכים להרוג אותי, יכול להיות שאני צריך להרוג אותם, יכול להיות שלא צריך להרוג אף אחד. ואחרי שהבנת את זה, עכשיו בשכל שלך אתה חושב שאתה צודק, תלחם בהתאם. אבל תזכור שאתה לא יותר צודק מהם. כאילו, אני נלחם כי אני חושב שאני צודק. אבל אני לא באמת מוחלט חושב שאני צודק. אני חושב שאני צודק, אבל לא במוחלטות. תבין, זה נותן לך מקום אחר. אז אתה יכול להגיד, אני פחות נחוש שאני נלחם. נכון. אבל אני גם יותר רגוע שאני נלחם. אתה מבין דבר? יש לזה הרבה אספקטים, לא רק חיינו. כן, כן, סתם אתה לדוגמה. אתה יכול להגיד, אני פחות רוצה לנצח, נכון? אבל אני גם פחות מוכן להפסיד. אני גם יותר מוכן לוותר, אני גם יותר מוכן לקבל. נכון. אבל אז יש לך להתמסר לחבר. אבל אתה יכול להגיע לתוצאה. בקצה האחרון אתה יכול... לא שאתה רוצה להתמסר. בקצה האחרון אתה יכול להגיד, בקצה האחרון, אם אתה רוצה להתמסר, אתה אומר, אתה יכול להגיע למצב שאתה אומר, אני לא צודק, אבל בכל זאת אני רוצה. ואתה יודע מה צריך לגרום לזה, מה יקרה כדי שתעשה את זה? שתרצה. אם תרצה אתה תעשה, אם לא תרצה לא תעשה בכל מקרה. הבנו?